שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק במעבד תמלילים, בעורך המובנה או העורך כפי שאנו קוראים לו בקצרה, אשר מצוי בכל מקום במערכת מודל. הוא זמין גם למרצים, גם לסטודנטים, לתלמידים, למורים. ניתן לראות אותו בפעילות, בפורום, בבלוג, בוויקי, בכל מקום. להלן האפשרויות המצויות בסרגלי הכלים. אני כותב פה איזושהי שורה, מספר מושגים. לחיצה כפולה על המילה הדגמה מסמנת אותה, לחיצה כפולה עם העכבר, עם הכפתור השמאלי של העכבר, דאבל קליק. אני כעת בוחר גופן אחר. כל בחירה של גופן תשנה את הכתב. כדאי לבחור כתב קרי ולהיות עקביים לאורך כל המלל, התוכן. כך משנים את הפונטים. שימו לב, סימנתי מילה חדשה, כעת אני אשנה את גודל המילה. אחד, חמש, שבע. גודל מספר 3 הוא אפשרות ברירת המחדל. כעת סמן את הכותרת, או מספיק לעמוד, למקם את הסמן בין המילים ולבחור כותרת מסוג 1, כותרת מסוג 4. אלה הם גדלים שונים של כותרות. כתב רגיל. אני חוזר לכתב רגיל. שפה. אני יכול לקבוע שהמילה המסוימת שסימנתי שייכת לשפה העברית, וכך למעשה היא תוצג כאשר ממשק המשתמש כתוב בעברית. למשל, אם נשבץ תוכן באנגלית וניישר אותו לצד שמאל וגם נסדר את כיוון הכתיבה. כעת אני יכול לסמן את כל התוכן ולקבוע שהשפה היא אנגלית, EN, English. כעת כל התוכן באנגלית יוצג למשתמשים כאשר הקורס מוגדר לצפייה בשפה האנגלית בלבד. כאשר נסמן את כל הטקסט בעברית, שפה העברית, התוכן יוצג רק למשתמשים אשר צופים בקורס בהעדפת ממשק בשפה העברית. כך ניתן לייצר תוכן שזמין למשתמשים שונים בשפות שונות באותו מקום. אני מסמן את המילה תמלילים ולוחץ על B, בולד. סמן את המילה המובנה, I, איטליק, הטיה ימינה. במעבד U, קו תחתון. מסמן את במערכת מודל ו-strike through, מילים מחוקות. כתב שהוא מתחת לשורת הכתיבה, סאבסקריפט. כתב שהוא מעל שורת הכתיבה, סופרסקריפט. נניח שהעתקנו פסקה מסוימת ממעבד התמלילים וורד, אשר מגיעה עם עיצוב, והעיצוב
משבש את התצורה בדף, ניתן להקליק על הסמל W כדי להסיר את העיצוב שאינו תקין. אחורה, אחורה, קדימה, קדימה. חוזר על פעולות שהתבצעו בעבר, בהנחה שביצעתי איזושהי טעות ואני מעוניין לחזור בזמן העריכה לגרסאות עריכה קודמות. קליק אחורה, חוזר לגרסאות עריכה קודמות. קליק קדימה, מציג בחזרה את השינויים שביצענו. פסקאות, מילים, אפשר ליישר לצד שמאל, לצד ימין, למרכז, ריווח, אחיד. כאשר הפסקה כתובה בשפה העברית, יש להקליק על כיוון כתיבה מימין לשמאל, כדי שהרצף של המילים יהיה כתוב בצורה קריאה, בהתאם לתחביר של השפה. באופן דומה עם פסקה, מילה, רצף אותיות, בשפה האנגלית, יש להקליק על כיוון כתיבה משמאל לימין. כאשר מצויות מספר שורות ורוצים להפוך אותם לרשימה. רשימה עם נקודות. אפשר לסמן מספר שורות ולהפוך את זה למספרים. רשימה ממוספרת. שוב, מעבר בין מספרים לנקודות. בהנחה שרוצים לבצע הזכה, קליק, הזכה שמאלה, קליק על הזכה ימינה, מחזיר אותנו למצב הקודם, שוב הזכה שמאלה, עוד הזכה שמאלה, עוד, חזרה. ניתן לסמן מספר מילים ולשנות את הצבע שלהם. לסמן עוד מילים ולעדכן את צבע הרקע. כאשר רוצים להוסיף קו מפריד, יש להקליק על הסמל הזה, סרגל אופקי. אם אני מעוניין לקשר את המילה הזו, בסיסיות, לאתר אינטרנט חיצוני, אני מעתיק את כתובת האתר. שימו לב, גלשתי לאתר הוויקיפדיה, זה כתובת המושג שכרגע אני צופה בו, אני מעתיק אותו, קופי. חוזר, לאחר שסימנתי, מקליק על קישור. מדביק את הקישור. ניתן לפתוח את הקישור בחלון חדש. קישור. שימו לב, המילה הפכה למילה מודגשת עם קו תחתון. זהו סימן של קישור לאתר אינטרנט חיצוני. אני יכול להסיר את הקישור. הסרתי את הקישור. כאשר קיימים מושגים באגרון המושגים שאין אנו רוצים שיהפכו לקישורים חמים, לקישורים אל המושגים עצמם, בעיקר במצב של מבחן, כדאי לסמן עם הכפתור הזה מנה יצירת קישורים אוטומטיים. ואז המושג מאבד תמלילים לא יהפוך לקישור למושג המקביל לו באגרון. הראיתי שורה, אני מוסיף טבלה, מספר שורות, עמודות,
רוחב הטבלה, באחוזים או בנקודות, עובי המסגרת, ישור, לימין, ריווח בין התאים, ריפוד בתוך התאים, פיקסל 1, נקודה 1, אישור, שימו לב, נוספה טבלה. קטין את הטבלה. X מוחק את כל העמודות. X הזה מוחק שורה. שפה של שורות על ידי המשולש התחתון או העליון. שפה של עמודות. הכנסה של סמל. הכנסה של תמונה. ניתן לבחור מתוך תמונות קיימות. יש להזין טקסט חלופי. כדי לעמוד בתקני נגישות של אתרי אינטרנט. כדי שניתן יהיה למצוא את התמונה באתר החיפוש גוגל. למשל. קבוע אישור, ימין שמאל, ריווח, רוחב, אורך, גובה. שימו לב, התמונה הופיעה. ניתן להקליק על התמונה ולגרור אותה למקום אחר. קליק על התמונה, בחירת התמונה ואישור לשמאל. אלו הם הפעולות הבסיסיות אשר מצויות בשני סרגלי הכלים הראשונים אשר מגיעים כברירת מחדל במערכת מודל. אפשרות נוספת היא הסמל מעבר לקוד, קוד HTML. ניתן להשתמש בו במצבים של שיבוץ, תוכן מאתר חיצוני, Embed. והכפתור האחרון פותח לנו את מעבד התמלילים בחלון חדש ומוסיף שורה, סרגל שלם חדש של כפתורים אשר עוזרים לנו לעצב טבלאות. לקבוע את התכונות של כל טבלה, רוחב, גודל, גובה, צבעים, כל מה שניתן לעדכן. אני מקליק על מזעור כדי לסיים ולסגור את החלון שקפץ. הסבר מורחב על סרגל הכלים השלישי יופיע בסרטון הדרכה חדש. בברכה ובהצלחה לכולם.